על ידי צער בעלי חיים. השיקוף הבא, בבקשה. השיקוף הראשון בשבילך. בואו נראה מה יקרה. 2, 1. Action. I just called to say I love you. Show me some love. Come on. Where are you? סליחה, סטיבי וונדר, תהיתי, יש לך איזשהו ג'וב שאתה יכול לתת לי, אני פשוט כלב אפילפטי, ואף אחד כאילו, אתה יודע, חתול שחור ועיוור, אתה כבר יש לך פרנסה, אולי אתה יכול לתת משהו לכלב אפילפטי? יש לך משהו לתת לי? איפה אתה? הייתה לי משרה בתור עוזר קבלה לחבר'ה שרוצים להתקבל בבית ספר רפואה. היו מעבירים אותי עם בן אדם שרוצים להתקבל, אבל אתה יודע, שחקנו את זה, שחקנו, אני צריך חתונה אחרת. אני זוכר, כולם היו עסוקים אצל מועמדים של אימנו. כל אחד שרצה, שנקרא, להתקבל בבית ספר רפואה, מצא לו איזה אפילפטי, עיוור. אז מה אתה אומר, שאין תקווה לכלבים כמונו? שכלב אפילפטי כמוני? אתה רק צריך לשים לב. אני הולך! השביתה של הרופאים זה כלום! השביתה של הדיור זה כלום! כל הכלבים האפילפטיים! צאו לרחובות! אני שולח לכם בפייסבוק! אני שולח לכם בכל דבר! צאו לרחובות, הכלבים האפילפטיים! מישהו צריך לדאוג לנו! אני הייתי יוצא, אבל אני לא מוצא את הדרך. אנחנו פונים אל הלב שלכם, ועדת קבלה. אתם צריכים עכשיו לאזן את הבורקסים. אתם מקבלים מהמדינה בורקסים, תחזירו באהבה לכלבים אפילפטיים. תודה רבה! היי! אוי. עמנואל, השיקוף הבא. אקשן, בבקשה. שלום. שלום. ברוך בואך לוועדת קבלה. תודה רבה. אני עמנואל. אני יפתח. שלום. שלום. טוב, אני רוצה לשאול אותך מספר שאלות, ובוא נראה לאן זה מתקדם. דבר ראשון שרציתי... רק רגע, נראה לי שנכנס לי משהו לעין, אני מאוד רגיש. גם לי. רציתי לשאול אותך, מה התחביבים שלך? אני חובב אספנות בולים עתיקה, של בולים מהתקופה 1982 עד 1993. אתה רציני? לא, כי אני גם חובב בולים בדיוק מאותם שנים שלך. לא. כיצד? איך זה יכול להיות? אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה קטנה, ברשותך. איזה ספרים אתה אוהב לקרוא? אני אוהב את הספרים של אגתה קריסטי, חוץ מאת הספר האחרון שלא היה משהו. לא, אתה אמיתי? כי גם אני ממש אוהב את הספרים של אגתה קריסטי. זה מדהים! מדהים! מה הסיכויים שזה יקרה? לא יודע? תגיד, ואתה רוצה לספר על עצמך עוד משהו? בילדותי, כן. ההורים שלי התלבטו עם פולי עמנואל, ובסוף הם החליטו על יפתח. ברגע האחרון, שינוי של הרגע האחרון, אבל בתעודת זהות זה מופיע יפתח עמנואל. וואו. זאת אומרת, ברוך בואך עמנואל לבית ספר, סליחה, יפתח, אנחנו כל כך דומים. כן, באמת. גם אני לרגע התבלבלתי, זאת אומרת, לא הייתי בטוח מי מראיין את מי. כן, אז ברוך בואך, אתה רוצה בורקס משהו? שתייה? מה שתרצה. אני ארגיש בבית. אוקיי, אני רק רציתי לדעת איך אתה יודע לה את כל ה... אתה מכיר את סיפור הנחש? סיפור הנחש, יש לי תחושה שאתה שייך למשפחה, לא. נחש, כן, עם הלשון, החצויה, היה שם איזה משהו בלי אוזניים, עם אוזניים, כן, זה היה ב... מוריס שואל בדרך כלל את השאלה על הנחש. אני עמנואל ואתה, אני משחרר אותך מזה. תודה רבה! עמנואל, עוד משהו בשבילך.
אקשן, בבקשה. טוב, לסיום הרעיון אנחנו נותנים למרואיין לספר משהו שלא שאלנו. בוא תספר. טוב, לפני כמה זמן אני מצאתי כלב, אימצתי כלב אפילפטי, ובעצם אני החלטתי לקחת אותו, ומאז אני כאילו בעצם... אני רופא פנימאי. אני כבר לא צריך סטטוסקופ בשביל לשמוע לב של בן אדם. ובן אדם הזה, יש לו רחד לב, כי אני גם רופא פנימאי, ואני גם בן אדם. כשיש לב, אני שומע אותו. תודה רבה! כשיש לב, אני שומע. יש רק שאלה אליכם. איך ידעתם שאני באמת אוסף בולים? יש לי עוד של איזה 40,000 בולים. עשינו עליך תחקיר! משהו דבר. כוחה של אימפרוביזציה. תודה רבה לעמנואל, קודם כל. מה עוד היה שם? בחדרים? מה קורה לפני שנכנסים אפילו לוועדת קבלה? אולי רופא שרוצה לספר לנו את הצד השני שהוא זוכר כשהוא היה בחור צעיר עם הרבה שיער על הראש. אני מסתכל על דוקטור רוני שאני אומר את זה, אז ככה נזכרתי. שהיה בחור יפה וצעיר, יכול לתת לנו את הצד השני של ועדת קבלה אם הוא רוצה. אם הוא זוכר את הרגע הזה, מה הוא היה? איך הוא הגיב? איך הוא הרגיש שם? מה קרה שם? גם זאת אפשרות. ואם לא, אז אני מזמין מה שנקרא אנשים מוועדת קבלה שהם בני אדם, לא רופאים. אנשים אחרים, איך להם זה מרגיש להיות שייך? בבקשה!